מה זה התחלה? לפני הדבר ואחרי הדבר. חדשי הזמן. מה זה התחלה? לפני ואחרי, לא? כן, זה שינוי. ציר לפני עצמו, ציר הזמן. אתה אומר, הזמן התחיל. אז יש לנו לפני הזמן. שינוי פיזית. אז התחיל השינוי. כן. השינוי עצמו הוא הזמן. אבל כשאתה אומר, אז התחיל השינוי. כשאתה אומר, אז התחיל השינוי. הזמן לא מוחשי. מה? את המקום הוא מוחשי, המקום. הזמן הוא... גם הזמן לא מוחשי לך שיש היום ואתמול, זה לא מוחשי לך, אתה אומר, עזוב. השם, זה... השם, הכדור הרי זה עציף. בחוויה שלך אין הבדל בין היום לאתמול, אתה עכשיו חווה מה שקרה אתמול? אם השם הייתה נתקעת... גם היית חווה היום ואתמול. מה? לא היית חווה... חוויה של הזמן, אם יש... תקשיב, השמש עכשיו אתה לא רואה, יש אצלך הבדל בין עכשיו ללפני שעה? זה חוויית זמן, זה לא קשור לאם שמזזה או לא. הזמן לא ביחס לשמש. הוא לא ביחס לשמש, הוא ביחס לאירועים. ביחס לאירועים, כן. כן, אבל אם הייתה הקפאה של כל התמונה. הכל, אז לא היה... אבל גם לא היה מקום, רגע. אבל אם הייתה הקפאה, גם לא היה מקום. כי מקום זה תמיד ביחס לשתי נקודות. אבל בגלל שהמקום... רגע, שנייה, נכון קודם כל? כן, אני מסכים איתך. אני חושב שזה נגזרת של המקום. המקום הוא אינסופי, בגלל זה יהיה זמן שהוא אינסופי. אתה יודע למה יש מקום אינסופי? כי הזמן הוא אינסופי. כי אם לא, אז היית יכול להגיד, יש סוף, ומפה לא נעים יותר. אם היינו אומרים שלזמן יש סוף, אם היינו אומרים לזמן יש סוף, אז יכול להיות, אתה יודע, עד לפה אפשר לנוע, ופה נגמר הזמן, אי אפשר יותר לנוע. לא, אבל לזמן אין סוף, תמיד אפשר לנוע יותר. אז חייב עוד מקום. אבל הם מחויבים. עכשיו לסובב את זה איך שרוצים. כל מה שבאתי להגיד, אם תגיד שיש היקף למקום, אמרת היקף, אמרת מעבר. אמרת היקף לזמן, אמרת לפני אחרי הזמן. אמרת התחלת הזמן, אמרת לפני אחרי הזמן. לא כמו שאמרת. זה יפה, הזמן במקום נשואים אחד לשני. קוראי, במדונה קתולית. עכשיו, מה כתוב? כתוב, את הצורה אפשר להגביל, אבל לא את המהות. תרגזור, מה כתוב? כתוב, את הצורה אפשר להגביל, אבל לא את המהות שהיא חסרת הגדרה וחסרת גבול. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? כתוב ככה, אתה יכול לומר במילה כי, כי את הצורה ניתן להגביל. מה זאת אומרת את הצורה ניתן להגביל? זאת אומרת ככה, את הצורה של הזמן אתה יכול להגביל. אתה יכול להגיד, תקשיב, הזמן שאתה נמצא במטוס הוא מוגבל. הזמן שאתה נמצא פה הוא מוגבל, יש התחלה בסוף. אבל הזמן שקיים כדור הארץ הוא מוגבל. הזמן שקיים היקום הנראה הוא מוגבל. הזמן שאחרי המפץ הגדול שלנו הוא מוגבל. מה שאתה רוצה תגיד? ואתה לא יכול להגיד שהזמן מוגבל. כי הזמן הוא, הזמן הפילוסופי, כאילו, הזמן המהותי. המהות של הזמן אתה לא יכול להגיד. הזמן הוא מעל הזמן? מה זה זמן? מה? אני אומר, מה, הזמן הוא מעל הזמן? אני מנסה להגיד סתם איזשהו משהו, שיתפוס את ה... יש, תקשיב, יש, זה תופס מקום. זה תופס מקום. כן. ממשי. מחשבה תופסת מקום. כן. גם המקום תופס מקום, אוקיי? עכשיו, אבל זה פחות ממשי. הוא תופס מקום מסוג אחר. אותו דבר, אני אומר, זמן, כי זמן חייב תמיד להיות קיים, כי אם קיים משהו... נכון, אם קיים משהו, ואם לא... אבל קיים משהו. מה, באיזה מובן קיים משהו בלי זמן? עצם זה שנוצר עולם, זה אומר שתמיד היה זמן. כי אם אתה אומר נוצר עולם, זאת אומרת שהיה לפניו. אבל איך היה זמן בלי משהו שקיים? אני לא מבין את זה. לא, בלי משהו. תגיד לי, אם לא היה ספר, לא היה זמן? היה עולם, היה זמן, רק בלי עולם. כלום, אז היה זמן. תכף תראה בפסקה שכתוב ש... לא, היה זמן זה שיש קיימים דברים. אני מתחייב לך, בגלל שהצצתי קדימה בספר, גם אז יש תכף דיון על זה. בוא נתקדם. וזה בעצם אומר... זה כמו עם הצבע ולא צבע, כאילו, איך אפשר זמן בלי משהו שקיים? החיים מאוד קשים, ותכף תמצא את התשובה בספר. וזה בעצם אומר... וזה בעצם אומר שיש שני מבואים ראשונים. שים לב רגע שנייה, המילה המודגשת היא שני. כי תמיד מנסים להוכיח שיש מצוי ראשון אחד. תמיד מנסים להוכיח שיש אלוהים אחד. פה זה מוכיח לך, לא, יש שני אלוהים. אתה יודע איך קוראים להם? לאחד קוראים זמן, לשני קוראים מקום. זה הכל. למה אתה קורא לאלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה המקיף, הראשון. יש שניים ראשונים, מקום וזמן, אתה לא יכול בלעדיהם. זה לא... כי אתה לא יכול בלעדיהם. בתודעה שלך אתה לא יכול בלעדיהם. אבל יש את הנגדים שלהם, אז יש ארבעה. שמונה, אז לא נכון. מה? יש אחד שמקיף אותם. אם יש נגדיים, אם יש נגדיים, אז גם ביניהם לבין עצמם יש זמן.
זמן שלו וזמן של הנגדי. מקום שלו ומקום של הנגדי. בסוף איך שלא צורף את הדבר. אבל הרי גם אתה מבין, אתה עצמך מבין שגם נעטוף את הכל בעטיפה אחת, בסופו של דבר יש את העטיפה ויש את הרשת החיצונית. איך שלא צורף את הגלגל, תמיד בסוף אתה לזמן במקום. נגיד שיש מחויב אחד, גם במחויב אחד אז יש אותו, ויש תמיד מנוגד שלו. אז יש לנו מקום שלו ושל המנוגד. כן, אבל הזמן והמקום הם לא מחויבים. הנה, הוכחתי לך שאתה מחויבים. הבנתי, שאתה אומר לנו, הבנתי. בסדר, אתה קורא להם את האלוהים הראשונים, בסדר, האלוהים הראשונים, אבל לפני כן יש משהו שהוא לפני המקום. אבל הוא דמוק כדי שהוא יהיה קיים, כדי שהוא יהיה קיים, תמיד חייב שיהיה מקום וזמן, כי יש אותו ואותם. יש את האופציה שיהיה אותם, יש את ההפך שלו. בסדר, אבל יש את המקום שגם אין שם שום דבר, זה שם מתקדם. אבל השום דבר יש לו ההפך, את הדבר. אז יש זמן ומקום, זאת אומרת, השום דבר תלוי בקיומו של הדבר, זה הדבר שזה בזמן. נמשיך. וזה בעצם אומר, זה בעצם אומר שיש שני מצויים השונים, שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. יפה, רגע, כן, כן. והמצויים הראשונים שקיומם הוא מחויב, הם הזמן והמקום. שאי אפשר בזמן ובלי מקום כלל. וזאת בעצם הוכחה לכך שאין מצוי ראשון ויחיד, אלא שני מצויים ראשונים. אלא יש. שני מצויים ראשונים. כי הזמן והמקום הם מקיפים את הכל תמיד. אם אתה רוצה הוכחה שיש שני אלוהים, הנה יש הוכחה. ויש גם את השמות שלהם, לאחד קוראים לזמן, לשני קוראים מקום. ומישהו שהוא לא אלוהים, והעולם הזה הוא מאוד יפה, שאי אפשר לחשוב בו על מישהו שהוא לא אלוהים. על מה אי אפשר לחשוב? על כלום. אתה מבין? אתה לא יכול לכפור באלוהים, אתה לא יכול לחשוב על כלום. תמיד אתה חייב לחשוב על זמן ומקום. חשיבה היא זמן ומקום. בדימוי, בדימוי. מה? חשיבה עצמה היא זמן ומקום. אנחנו למדנו פעם שאם יש שניים, אז ממילא יש להם משהו שהוא ראשוני, שמקיף אותם. מעניין, אתה אומר דברים מעניינים, תכף נגיע לזה. אבל כן, אני רק רוצה להראות היבט. תראה, אני חייב להסביר לך משהו. אתה לא מדבר על זה, כאילו, אתה רוצה להראות היבט, סליחה, אתה רוצה להסביר לי קודם כל. אני אסביר לך, אני רוצה להגיד לך משהו. תקשיב. עד כאן, אנחנו במסגרת השכל. אוקיי, לא אמרנו שום דבר שהוא לא הגיוני. להתחיל להגיד שיש מקיף אחד שהוא נוגד את הנפרדות, זה כבר עובר ללא הגיוני. עד כאן, אנחנו במסגרת ההיגיון לגמרי. הזמן תמיד קיים, המקום תמיד קיים, ובתוכו קוראים דברים. זאת אומרת שבמסגרת השכל יש לנו מצויים, ואולי יש משהו שמעל... זאת ההוכחה, דרך אגב, שאין אלוהים בעיקרון. זאת ההוכחה. מה, למה זאת ההוכחה? כי מצד אחד אתה מוכיח שגם אם תגיד שיש, אז יש שתיים, אז הזמן במקום. Okay. מצד נוסף אתה גם מוכיח שאם יש אלוהים, אז הוא בעצם כלום, אז הוא לא קיים. ומצד נוסף אתה גם מבין שקדמות העולם, שזה תמיד קיים, זה כל הרעיון, שזה תמיד קיים. ההוכחה, המצח הנחש ומצח הרצון. מה אומר מצח הנחש? לא, זה תמיד קיים. זה תמיד קיים. אין התחלה, זה תמיד קיים. ואתה לא יכול לסתור את זה בעיקרון. אתה יכול לומר שיש מהות לתמיד קיים, אבל אתה לא יכול לומר על התמיד קיים, הרצף, השאלה מי ברא את העולם, תשובה תמיד קיים. ואתה יכול להוכיח שתמיד קיים. זה בריאה בעצם. נכון. לא. תמיד קיים. יכול להיות שיש בריאה של כדור הארץ, אבל יכול להיות הבנה שתשנה לך את הפרספקטיבה שלך על מה שקיים. להגיד שיש אלוהים, פירושו, להבין שזה אחד. זה הכוונה, מה זה יש אלוהים? תבין שזה אחד. זה הכוונה, יש אלוהים. יש אלוהים, פירושו, דע לך שזה אחד. אבל זה עדיין יש רצף זמן אינסופי, זה לא סותר. מנו? אז מה כתוב? בוא נקרא את זה עוד פעם. יש שני מציאים ראשוניים שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. ומאחר, מה אני הולך להגיד? מי יודע? אתם יודעים מה לכם. נחשו. עד שנסיים יש טוב. לגבי מה? לגבי מה שכתוב שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. איפה זה? זה בעיה, מה בתוכם מתרחשים? אני אגיד לך מה אני רוצה להגיד. מאחר שהספר הזה הוא הכי חכם בעולם. אז יש פה פרקים שמסבירים דבר מאוד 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 מעניין. פרקסות רק זו. קיצת זמן הזאת. תרכז טוב, אדוני. תקשיב, אני אסביר לכם. כי אחד הטיעונים, איך נברא העולם, אומר, רגע, לא יכול להיות, שמה, אם ניקח דיו ונשפוך את זה ספר? לא יכול להיות. מבחינת הסתברותית.
ופה בעצם יש בספר הזה פרקים שמסבירים איך כן יכול להיות, אבל איך כן יכול להיות קשור כל הטקסט שפה. למה? כי מה כתוב? כתוב, בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. מה זאת אומרת בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים? הכוונה היא שכשמישהו אומר, מה, אם אני אשפוך דיו, לא איזה ספר, תשובה, לא נכון. בעולם שלך, במרחב הזמן והמקום הקטן שלך, במוח שלך, של מה שאתה מכיר, לא מתרחשים. אבל יש זמן אינסופי, אינסופי, מקום אינסופי, שיש בו את כל האפשרויות. יש מקומות שאתה שופך דיו את זה ספר, ואם לא את זה ספר, אומרים, אלא, איך לא את זה ספר? אצלם זה הפוך, שאם אתה שופך דיו ולא את זה, אומרים, איך לא את זה? זה בדיוק הפוך. וזה בעצם, כאילו, הקונטרה לאלוהים. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, לא, לא. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, בתוכו יש את סך כל האפשרויות, ואת האפשרות אחת. מה זאת אומרת איך נוצר? למה לא? יש את סך אפשרויות. מה, אתה נעול על זה שרק מה שאתה מכיר זה יכול להיות? איך הגעת לזה? זו שאלה מטופשת. לא, אני לא ראיתי. למה אני לא ראיתי? יש אינסוף. אם אנחנו מבינים... זה כמדדים שאומרים את הדבר? אם אנחנו מבינים שהמקום הוא אינסופי, אינסופי! גם המדענים לא חכמים, אומרים, גם המדענים אומרים, היקום קם 14 מיליארד שנה. שכל קטן. למרות שגם הם אומרים קם לפני, אבל הם לא מתייחסים לזה ברצינות, הם בעיקר מתעסקים במפץ, במפץ, כל התשקול שלהם. אם תפעיל קצת שכל, נגיד שזה מדויק, אבל אם תפעיל קצת שכל, אתה תתקדם קדימה. אבל בכל מקרה, הנושא פשוט, יהיה זמן אינסופי, שהוא לא 14 מיליארד שנה. אתה יודע כמה זמן? אין סוף. וכמה זמן עבר מתחילת הזמן? גם בזה יש פרק בספר שמסביר את, את הקשר הלוגי בשאלה כמה זמן. אני רוצה להבין, למה אם הזמן הוא אין סופי, אז יש אין סוף? אתה עושה מין מבחינתי כאלה בקפיצה, אתה אומר, תשמע, יש זמן אין סופי, נכון? כן. אז יש אין סוף אפשרויות? לא. יש זמן אין סופי. יש זמן אין סופי. כן, יש מקום אינסופי. כן. יש אינסוף אפשרויות. זה אני לא מבין. אתה לא מבין שיש... לא, אני לא אמרתי שהן מתממשות. אתה לא מבין שיש אינסוף אפשרויות. מה זה אפשרות? מה זה אומר אפשרות? יש שלוש אפשרויות. מה זה אפשרות? אופציה. אתה יכול להגיד שאין אינסוף אופציות? עכשיו אתה צריך להגיד, טוב. מה? זה באנגלית, טוב, זה לא... לא, לא, לא. אפשרות היא זה אפשרות. טוב, לא, זה לא... מה זה אפשרות? צורה מסוימת, נכון? מה זה אפשרות? פירושו ביחס ללא מוגדר. אם היו אין ספור שולחנות... לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. אתה יכול להגיד שאם נגביל את החומר הזה, אתה יכול לעשות כמות מוגבלת של משהו. אבל ביחס לאין סוף, אין סוף. עוד לא הגבלנו אותו. אני לא מבין את המילה, את המשפט אין סוף אפשרויות, אני לא מבין את זה. אתה לא מבין? לא. מה זה אפשרות? מה אתה כן מבין? 37 אפשרות אתה מבין? יש 37 דרכים לסדר את הספרים האלה, נכון? כן, זה בתחום החוקיות שאני מבין. אתה מתכוון עוד פעם שאתה לא מצליח לחוות את זה. הבנו, אז אתה מבין, אתה לא מצליח לחוות, אז הבנו. אגב, לגבי המדע, אנחנו לא מבינים, לא חווים, מבינים. מבין, הוא מתעקש להגיד שהוא לא מבין. לגבי המדע, אגב... תדמיין כלום, דמיינת כלום, נגיד. כמה אופציות יכולות להיות בכדור הארץ? אין סוף. אין סוף. יכלו לקחת את... תראה, יש לנו מקום אינסופי וזמן אינסופי. כמה דרכים אפשר לסדר את זה? את מה שיש בתוכו, את הצורות? אין סוף. כמה שאתה... זה הרבה יותר מאין סוף אפילו. כי זה כאילו אין סוף מקום ואין סוף זמן. ואין סוף הרכבות. כן, זה לא מזמן. לא תגיד כאילו... באמת זה אין סוף מקום, אין סוף זמן ואין סוף צורות שונות שאתה יכול להכניס פנימה. נגיד, לגבי המדע, הבסיס שלהם זה הנחה שהזמן, התנאים לא משתנים. הם באיזה סוג של מיזה. שזה מגיע... זה סכם נכון. מה סכם נכון? מניחים שזה סכם נכון. כן, מניחים שזה סכם נכון. זה עוד יותר פנימי, נכון? כן, עוד יותר פנימי, נכון. מניחים שזה סכם נכון, אבל אם ניקח את זה החוצה, שהתנאים כביכול לא משתנים, ואז כל ההנחה של בקיצור. כן, ואפילו אם נאמר... רגע, וזאת ההוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. יש פה הוכחה שאין ראשון. תראה, כל מה שאתה מבין היום,
שיש ראשון וזה וזה, זה רק בגלל שאתה עברת למקום שבו לגיטימי לא הגיוני בשכל. אבל בהנחה שאתה נעול על השכל, אתה לא יכול לקבל את זה לגיטימי שיש אחד ראשון. כי זה הפוך מהמהות של השתיים. למרות שאז יהיה עוד מלא בעיות, דברים אחרים שלא תבין. אבל בעיקרון כל מה שאני בא להגיד, שלכאורה בשכל, הגענו לאין סוף זמן, לאין סוף מקום. אלא מה, שאני אגיד לך, אם אתה תנסה לדמיין את הזמן שמחוץ לזמן שלנו, ואת המקום שמחוץ למקום שלנו, אתה רוצה לדמיין אחד. אתה יכול להגיד שזמן ומקום משיכים עד לסוף. אבל אם אתה תנסה לדמיין אותם, אתה תנסה למצוא רגע, מה ההבדל בין המקום מעל המקום לזמן מעל הזמן, אתה דורך שהוא תגיע לאחד. וגם את זה אתה יכול לחלק לשתיים. לא משהו, בוא נתקדם. אני רוצה להגיד לך משהו קטן לגבי העניין הזה. בדיוק, שיש לי לפחות, אני שמתי לב שיש... אגב, לאיפה כל זה מובן? מה אנחנו עושים פה בעצם בטקסט? אנחנו מנסים להבין את המציאות, ובסוף נבין מה זה שולחן. נכון. נכון, זה הכל מה שאנחנו רוצים להבין. כן. תבין שאם אתה מקבל מכה ברגל, תבין ממה קיבלת מכה. יש איזה סוג של נטייה, לפחות לי, אני אומר שזה ככה, שמדברים על אינסוף, זה נראה כאילו גדול, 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 מצד אחד, מצד שני, אבל זה הכי קטן שיש, כאילו, זה כאן ועכשיו. כאילו, זה הכי, אתה אומר כאן וכאילו? כל מה שאתה אומר, גם הוא נכון. גם לא נכון. גם הוא נכון. גם, נוספתי גם. גם זה נראה גדול, גדול. זה אפילו אם נאמר. כאילו אין סופית, מה? לא, אבל זה גם כאן, כאילו זה... איזה נראה שאמרת שהוא אין. אמרת שהוא אין סופי. צמצמת אותו. אמרת שהוא לא סופי. נכון. צמצמת אותו. צמצמת אותו בסופיות? נצחי, הוא לא זמני. לא משנה, קרה, קרה. ואפילו אם נאמר... אפילו אם נאמר שאין זמן במקום כלל, ומעולם לא היו זמן במקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. מה זה אומר? יבוא בן אדם ויגיד, אתה יודע? אולי נאמר שאין בכלל זמן ומקום. זה אומר לך, כאילו אני אמרתי, אני מנסה להוכיח מה כתוב, הוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. הוכחה שיש שני מצויים ראשונים. יבוא בן אדם ויגיד, לא. אולי בכלל אין זמן ומקום גם עכשיו לא. כאילו אם נאמר שעכשיו יש זמן, אני מוכן לקבל שזה אומר שתמיד אין. אם נאמר שיש מקום, אני מוכן לקבל שתמיד יש מקום, אבל אולי אין בכלל מקום, אולי אין בכלל זמן. אולי נאמר ש... אז מה כתוב פה? גם אם נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו, כי אם תאמר שיש, ונוצרו, אז עוד פעם נכנסת לזה שיש זמן ומקום, שיש זמן ומקום תמיד. אבל אולי נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו זמן ומקום, גם זה עצמו מצריך את קיומה של הזמן והמקום. למה גם לומר שאין זמן ומקום, גם זה מחייב? למה גם כדי לומר שאין זמן ומקום, גם בשביל זה צריך לומר שאין זמן ומקום? למה? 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 למה שאין? למה אתה מוריד שאומר שיש? כי אמרת שאין. אז אני נפרד מה יש, יפה. והיית אינסטינקט, עוד לא קרה. אבל זה הגיוני שזה מה שיהיה כתוב. כן. כי הנפרדות... הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. יפה. כי? כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה, אי אפשר להעלים. גם אם תאמר שאין זמן במקום. אבל תמיד, אבל נכון שקיימת אפשרות שתהיה. תגיד שאין אפשרות שיהיה. אין אפשרות שיהיה, גם אם תגיד שאין. אבל אין אפשרות שיהיה. אפשרות יש. ומאחר שקיימת אפשרות, אז תקרא את הפסקה הבאה, וגם הנפרדות. גם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן ומקום. כי יש מקום לאין ויש מקום ליש. וגם האין הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב, משום שהוא מוגבל ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן אם נאמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום בזמן שבתוכם יש גם את האפשרות שכן יהיה קיים משהו. כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. את האפשרות אי אפשר להעלים. אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נעשה שלא תהיה אפשרות. אתה יכול להגיד שאין עולם. אתה לא יכול להגיד שאין אפשרות שתהיה עולם. ומאחר שתמיד יש אפשרות, זאת אומרת שמבחינת הפוטנציאל, תמיד יש אפשרות שיהיה זמן במקום, ותמיד יש אפשרות שלא יהיה זמן במקום. מה אמרת בעצם? שתמיד קיים נפרדות. זה שונה ממה שאמרנו קודם. זה עכשיו נגיד. את הקטע שזה, שיש לו את ההפך, זה עכשיו נגיד. אבל פה אמרתי משהו אחר. הפוטנציאל תמיד קיים. פוטנציאל של נפרדות, ומאחר שתמיד קיים פוטנציאל של נפרדות, לכן תמיד קיים זמן ומקום. לא יכול להיות שאין פוטנציאל. זה פלא האפשרות הזאת, אני לא מצליח להציע... ושימו לב, כשאנחנו מבינים... יש אפשרות. יש פה ספר, יש אפשרות שלא יהיה ספר, מה קשה לך להבין?
בוא נחזור לבייסיק, אתה רואה ספר. זה רק אפשרי, אני יכול לא לשים אותו פה. לגבי העין הזה. זה נקרא המילה אפשרות. עכשיו, אם אני לא שם אותו פה, עדיין קיימת האפשרות שאני אשים. אם אני שם, קיימת האפשרות שאני לא אשים, נכון? זה נקרא אפשרות, אבל מה זה אפשרות? כן, תצביר על הפוטנציאל. רגע, מה שבאתי לומר שהאפשרות, שגם אם נאמר שאין, עדיין נכון שקיימת האפשרות שיש וקיימת האפשרות שאין? האפשרות תמיד קיימת. נגיד אלוהים, בוא נגיד שיש רק אלוהים. מה ההוכחה שגם אלוהים תופס זמן במקום? כי גם כשאלוהים קיים, עדיין קיימת אפשרות שהוא יברא את העולם, נכון? עדיין קיימת אפשרות. נגיד שיש רק אלוהים, והוא ברא, נגיד אומרים הוא ברא את העולם, אוקיי? האם יכול להיות שיהיה גם אלוהים וגם עולם? יכול להיות. זה אומר ש... והאופציה שאלוהים יברא את העולם הייתה קיימת גם לפני שהוא ברא את העולם? כן, נכון. אז זה לפני כן היה מקום. כאן את המקום שבו יש רק אלוהים, ואת המקום שבו יש את האופציה שיהיה גם אלוהים וגם עולם. לא רק זה, היה גם את האופציה של רק אחד, ואת האופציה של אלוהים פלוס עולם. גם אלוהים פלוס עולם זה תופס מקום. גם כדי שתהיה אופציה כזאת, גם זה צריך. היו אופציות, אופציות תמיד היו. אלוהים יכל לברוא את העולם לפני שהוא ברא אותו, ברור, הוא יכל, היה לו פוטנציאל אינסופי. פוטנציאל אינסופי פירושו מקום. כדי שיהיה מקום לשתי אופציות, כדי שיהיו שתי אופציות, כל שכן שיש יותר, צריך מקום. אם לא שום מקום, איך יש שתי אופציות? אפילו אופציה אחת. יש משמעות לאופציה. אבל שימו לב, זה בעצם אומר שברמת האחדות של המציאות גם אין פוטנציאל של נפרדות. כי כשאנחנו הולכים עוד יותר, אני מבקש מלא אנשים שחושבים שהאחדות זה פוטנציאל אינסופי. לא פוטנציאל אינסופי, כי פוטנציאל פירושו נפרדות. כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה... כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה היא לפני הפוטנציאל, שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין. זה מחדד לך שתבין שאחדות אמיתית זה עוד לפני הפוטנציאל. רגע, לא פעם אתה מתאר אותי. אחדות אמיתית, דיברנו על זה שהיא עוטפת גם לתרופה. הבנו, ובכל זאת שתבין, בדימוי בראש, שהאמיתי עוטף גם את הפוטנציאל, שגם פוטנציאל של נפרדות אין. תקרא עוד פעם, וגם אני... פוטנציאל, אתה לא מבין את זה, רגע. תקרא מעמוד 68, כן, דבר. לפי מה שאנחנו אומרים, הנפרדות היא מחויבת על הציון. זה בדיוק מה שאני אומר פה, יפה, הנה, הבנת? אתה יכול לחזור על זה, למה? תמיד קיימת האפשרות שיהיה קיים עולם, נכון? כן. מסקנה, תמיד קיים... תמיד קיימת אפשרות שיהיה עולם, נכון? תמיד, גם אם תגיד שאין, אבל אפשרות שיהיה קיים... בגלל שאומרים, אז חייב. זה אומר שתמיד יש שתיים, כי תמיד יש את היש, ותמיד יש שתיים. תקרא, וגם הנפרדות שבתוך האפשרות, תקרא את זה. או מההתחלה, ואת האפשרות בעמוד 69 למעלה, ואת האפשרות. תקרא מה 68 בצד ימין. ואפילו? כן. ואפילו אם נאמר שאין זמן במקום כלל, ומעולם לא יהיה זמן במקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. כי הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה, אי אפשר להרים. לא, גם אם תגיד שהוא לא קיים, האפשרות שהוא יהיה קיים תמיד קיימת. וגם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן ומקום. כי יש מקום להם ויש מקום ליש. וגם ההם הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב, משום שהוא מוגבל ומוגדר. ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן גם אם אמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום וזמן שבתוכם יש גם את האפשרות, שכן יהיה קיים משהו, כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. יפה, נכון? כתוב. וגם האין סוף. וגם האין סוף, גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף. יפה. והגבול שלו הוא הסוף. יפה. והאין סוף והסוף, גם הם צורה של משהו אחר, שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב. וגם הראשון לא יכול להיות ראשון. משום שיש דבר אחר ששונה ממנו. והשונה מהמחויב הוא האפשרי. אתה שואל, מה שונה ממה שמחויב? האפשרי. למה לא חייב, אתה אומר, אתה יודע, הדבר הזה חייב שהוא יהיה קיים. הוא חייב שהוא יהיה קיים. אני אומר לך, לא, הוא לא חייב שיהיה קיים. יכול להיות משהו שונה ממנו. אתה אומר, מה יכול להיות שונה מהדבר שתמיד חייב להיות קיים? מה שלא תמיד חייב להיות קיים.
אתה פה מסביר, אני פתאום רואה את זה שאתה מסביר פה בעצם שהיש הוא, פתאום היום להתהפך, לבי יעל ואני רואה את היש. כאילו אתה מדבר עליו, כאילו זה אותו דבר. ככה, זה ההבנה. פתאום הוא מדבר לי על האין, אין, ואני אומר לי, רגע, יש, יש. פתאום אני רואה את זה... והשני הוא חוויה. אתה חווה את זה, אוקיי. לא, אני יודע שאני חווה את זה עדיין זה, אבל אני מרגיש כאילו... גם האין, האין כהגדרה, כשאתה מביא את האין, האין הוא הגדרה של משהו שהוא יש, ישנו, ואין אותו. אין, אין כבפני עצמו. וגם אם תגיד שהוא בפני עצמו, אז הוא לא, אז הוא לא, לא בפני עצמו. כי הוא יש כבר, אם הוא אין. גם אם תגיד, לא, לא, לפני הכל, לא היה שום דבר, לא היה שום משמעות. אז זה שונה מה... מה יש משמעות. והשונה מהמחויב. וגם אין סוף, גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף, והגבול שלו הוא הסוף. והאין סוף והסוף, גם הם צורה של משהו אחר, שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב, וגם הראשון.